קוראים לי אורן מערוץ ריל סמודי, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון קניות שלא עשיתי המון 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 זמן, שאומר שיש פה המון קניות. לפני שאנחנו מתחילים, אם עדיין לא כתבתם לי כמה אחוזים יש לכם בטלפון, אז מה אתם עושים פה? כתבו לי למטה כמה אחוזים יש לכם בטלפון עכשיו, כשאתם צופים בסרטון הזה. ואם אתם חדשים פה, זה הזמן גם להירשם לערוץ על הכפתור האדום, החמוד, הקטן, וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות ממני. כל פעם שעולה סרטון חדש, בממוצע עולה סרטון קניות גדול פעם בחודש בערך. פעם זה פעם בחודשיים, לכן זה סרטון קניות ממש גדול. אינטרו, ומתחילים. אני הולכת להתחיל עם אתר רומווי. הם שלחו לי כמה דברים. הדבר הראשון שהם שלחו לי זה מצעים למיטה. אני אשים לכם תמונה שלהם כאן כי הם בכביסה כרגע. אני ממש מרוצה מהם, אני ממש אוהבת אותם. הדבר הכי רך ונוח באופן מפתיע שיש לי כרגע, יש להם באתר מלא מצעים שאני בהתחלה חשבתי אין, זה הולך להיות לא נעים, אני לא יודעת מאיזה חומר זה עשוי, אבל זה המצעים באמת הכי יפים והכי נעימים שאני נתקלתי בהם. יש שם מלא מצעים. זאת שמלה עם בננות עליה, שהיא ממש שקופה. אני עוד לא ניסיתי אותה, אני אנסה אותה ככה בטריון עכשיו, אבל היא כזה שקופה והיא עשויה ממין בד מוזר, אני לא יודעת איך זה הולך להיראות. אין לי כרגע מה להגיד עליה, אבל אני אעשה לכם ככה או ככה, כמו שעמנואל עושה, שאני ממש ממש אוהבת אותה, עמנואל עם הצופה וזה. נקסט מרומווי זה הטישרט קרופטופ המתוקי הזה, זה ממש ממש חמוד, אני ממש אוהבת את זה, פסים, ורוד, כחול. Very me, very beautiful, I like it. נקסט. הדבר הבא מרומווי זאת חולצה שכתוב עליה Mother of Dragon, זה כל כך חמוד, קניתי את זה לאימא שלי, אבל אני ממש התאהבתי בזה ואני רוצה את זה לעצמי ואני פשוט מתה על הטישרטים של רומווי. הדבר הבא שלקחתי מרומווי זה ג'ינס קצר שורט, והוא ממש קצר עליי, שאני לובשת משהו שהוא שמלה או חולצה שהיא ארוכה ולא ארוכה מספיק כדי להיות שמלה. לא יודעת, אני יותר מרגישה בנוח שאני יודעת שמשהו מכסה אותי, אז אני מעדיפה שתמיד יהיו לי מכנסונים שהם אפילו ממש קצרים. הדבר היחיד שאני לא אוהבת זה את הפרנזים האלה, יש אנשים שאוהבו את זה. והדבר האחרון מרומווי זה התיק המדהים הזה, מציאה מבחינתי, הלכתי איתו בשבוע האופנה ולא הפסיקו להחמיא לי עליו, ואני אמשיך ללכת איתו, הוא מהמם, הוא מדהים, הוא מושלם. הדברים הבאים שאני הולכת להראות לכם זה הדברים שגוד ביי ברד שלחו לי. אתם כבר מכירים את גוד ביי ברד אם אתם מכירים את ההולים שלי. גוד ביי ברד זה אתר טוב, יש להם בגדים ברמה ממש ממש גבוהה, איכות ממש טובה, הם כמו דולסקיל רק יותר מיועדים לסטריטוויר. אז הדבר הראשון שלקחתי מהם זה את הג'ל הזה לשיער. המון מכם שאלתם אותי כשהיה לי את השורשים עם השיער הכחול, אז הייתי שמה מלא נאצנוצים על השורשים כדי קצת לכסות אותם, זה היה הדבר ששמתי. הדבר היחיד שאני קצת פחות אוהבת בזה זה שזה פשוט מפזר נאצנוצים בכל מקום, וברגע ששוטפים את זה מהראש זהו, אין לכם יותר נאצנצים על השיער, זה לא כאילו אתכם עם נאצנצים לנצח נצחים. לקחתי מהם, זאת חולצה שאני בחרישות משוגעות עליה, זאת חולצה מדרגת פריס וכתוב עליה Cold as Ice, שזה שיר שאני גם ממש אוהבת, You're as cold as ice. זאת גם עוד חולצה שכתוב עליה Paradise במין כאלה ריינסטונס כזה, וזה ממש ממש יפה. אז הדבר הראשון שקניתי מהאינטרנט סתם, אני אכתוב לכם כאן איזה חנות זו הייתה, אני פשוט לא זוכרת, זו הייתה מין חנות מוזרה כזאת. חיפשתי ממש מעיל פרווה בצבע כחול, וזה מה שמצאתי. כמובן שהפרווה היא סינתטית, אני לא צריכה להגיד לכם את זה, אני לא קונה אור אמיתי או פרווה אמיתית בכלל. אני אוהבת את הצבע שלו, הייתי רוצה שהוא יהיה קצת פחות דסטי וקצת יותר פסטלי, אבל אני ממש אוהבת את המעיל הזה, הוא מהמם. הדבר השני שקניתי מרחבי האינטרנט, קניתי את זה מאמזון, וזה גרביונים שיש עליהם חרציות, נכון? קוראים לזה חרציות? אני חושבת שזה ממש ממש יפה, ראיתי מי שלובשת אותם, פשוט כתבתי בגוגל כאילו דייזיז לגינגס, ופשוט מצאתי את זה באמזון וקניתי את זה. הדבר הבא זה אחד הדברים הכי מגניבים שקניתי, זאת שמלה מגלקסי, שגלקסי זה מותג רג'וקו כזה, וקניתי את זה הישר מחנות האי-ביי שלהם, אבל יש גם את המותג הזה בשוגר ראש בדיזינגוף סנטר, ספציפית את השמלה הזאת לא, בגלל זה קניתי אותה באי-ביי שלהם. זה עבר לי במכס כי כל דבר מיפן עובר מכס, וזה היה כל כך שווה את זה כי תראו איזה יפה היא, היא פשוט מהממת, יש לה את הפרינט הזה, ואז אם הופכים אותה, והיא פשוט ורודה עם גלידה עליה, וזה פשוט מושלם, אני אוהבת את זה כל כך, ואני חושבת שבקיץ הולך להיות מדהים, ואני להשתמש בזה מלא. הדבר הבא זה המכנס הזה שקניתי אותו בביץ' פליז בדיזינגוף סנטר. תראו איזה יפה הוא, בואו ניקח איזה רגע. ראיתי אותו בסטורי של סתיו מונסקי, למי שלא עוקב אחריה היא מדהימה, ואמרתי לעצמי אומייגאד, אני צריכה אותו. אז נסעתי לשם, זה היה כבר סגור החנות, ואמרתי מישהו הולך לקנות את זה לפניי, אני לא יכולה. אז גם יום למחרת נסעתי לשם וקניתי אותו, הספקתי לקנות אותו בעצמי, היה רק אחד. הדברים הבאים הם משוגר ראש, קניתי את החולצה טישרט המושלמת הזאת, כתוב עליה טדי ויש עליה דובונים חמודים, אתם יודעים כמה אנחנו אוהבים דובונים כאן בבית הזה. והדבר הבא
הבא שקניתי משוגרש זה משהו שרציתי מלא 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 זמן, והפעם באתי ועזרתי אומץ וקניתי את זה. התיק המושלם הזה הוא גם מליסן פלייבר, אבל יש אותו בכל רחבי יפן. כל הדברים הבאים הם מדולסקיל. הראשון זה הנעליים האלה משוגר פרילס, מגפונים קטנים עם ריץ' ראץ' כזה כאן, ובעצם הם עם נצוצים ורודים, הם כל כך יפים, אני כל כך אוהבת אותם, והם הגיעו עם קופסה ורודה שנמצאת שם, והם פשוט... הנעליים הבאות שקניתי מדולסקיל, יש אותם גם בשוגר ראש. אלה הנעליים האלה, הסקאי סקאי של YRU, הם כל כך יפות, ויש עליהם עננים פאזי כאלה, ואני כל כך אוהבת אותם. זה הנעליים האלה, אני מאוהבת בנעליים האלה, הן כל כך יפות, לובשת אותם לשבוע אופנה, I love them. זה התיק הזה של הלו קיטי, that I love. מה שאני אוהבת בו בעצם זה שיש בו המון המון מקום, אז הדבר הבא זה הדבר של דולסקיל שלחו לי, ואני ממש ממש שמחתי, כי רציתי את זה מלא מלא זמן. סט של קלאב אקס אקס, זאת החצאית וזאת החולצה, והם ממש ממש יפים. הדבר הבא של דולסקיל שלחו לי זה את המעיל פרווה הצהוב הזה. הם ידעו שהייתה לי בעיה עם המעיל פרווה הכתום ההוא, והם שלחו לי מעיל פרווה שהוא באמת צהוב, כמובן שהפרווה סינתטית, אני לא צריכה להגיד. והדבר הבא והמשוגע ביותר, אני חושבת, חליפת סנובורד של קלאב אקס אקס. לא יודעת אם אתם יכולים לראות את זה, אבל היא רדסנט, היא מדהימה, היא מהממת. יש לה כאן כובע כזה עם פרווה, ואני אעשה איתה צילומים מגניבים ואני אענה ממנה, ואולי אני אלך איתה גם לשבוע אופנה אם אני אשתגע בשנה הבאה. נשאר רק עוד דבר אחד מדולסקיל שאני קניתי בכסף שלי, השמלה הזאת של קריסטה ספרקלס. זאת שמלה ממש יפה, משוגעת, מהממת, ואני מאוהבת בה. וזהו, זה כל מה שקניתי. ממש קצת נשבעת. תודה שצפיתם עד לכאן. אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון אם עדיין לא נרשמתם, ולרשום לי מה היה הדבר שהכי אהבתם מכל ההול הזה. אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!